שלמות עם רז חסון. התוכנית שלמות מוגשת להשערה בלבד ואינה מחליפה חוות דעת רפואית. שלום לכם, אנחנו בתוכנית נוספת של שלמות, התוכנית השלמה לרפואה משלימה. לי קוראים רז חסון, והיום אני מארח כאן את ניצן אורן, שהוא מטפל ברפואה סינית, הוא מתמחה בנוירולוגיה וכמובן בצמחים, פורמולות מרפא. שלום ניצן. שלום רב. אז עכשיו המאזינים שלנו שואלים, למה הוא מביא עוד מטפל ברפואה סינית? הרי דיברנו עם כל כך הרבה מטפלים, כל אחד כמובן מתמחה ב, נקרא לזה תחום טיפול ספציפי, גם בנוירולוגיה נגענו פה ושם, אבל אותך אני הזמנתי לכאן כי אתה בעצם הישראלי הראשון שגייר את אחד הספרים אולי הכי חשובים שמהווים את הבסיס לכל התחום המדהים הזה שנקרא רפואה סינית, ספר שנקרא שאנג חן לון, נכון? כן. אני מבטא את זה נכון? אתה מבטא מדויק. אז זהו, אתה שולט הרבה יותר טוב בסינית, אז עוד מעט נרחיב עליו באמת, אתה ממש תרגמת את הכתובים המקוריים בסינית, ממש לעברית, והיום אנחנו נדבר על זה, אז היום נדבר קצת פחות באמת על מחלות מסוימות, ואיך מטפלים בהם, אנחנו ניתן איזשהו דיון קצת יותר היסטורי שאנחנו מבטיחים או לפחות מקווים שיהיה מעניין לא פחות מהתוכניות האחרות שלנו. אז שוב שלום ניצן אורן. שלום רב. אז תראה, הספר הזה ממש מונח לפניי, ספר אב קרס, כן? כמה עמודים יש פה בדבר הזה? זה 300, סליחה, 600 ומשהו עמודים. כן, פה במתכונת הזו זה אפילו קצת יותר מ-700, לכיוון ה-750. כן, הוא התאבא, ככל שישבתי וכתבתי, הוא התחיל מספר דקיק וצמח לו. מה, כמה זמן לקח לך לתרגם אותו, גם לתרגם וגם לכתוב? לקח לי 3 שנים. שבהם, כן, זה היה לתרגם ולהתקדם ממשפט למשפט ולכתוב את ההסבר שלו, ועם הזמן נתקלתי בקושי של מורכבות של תרגום, כי ראשית השפה היא שפה עתיקה, זאת אומרת שזה נכתב בשפה כמו שאנחנו נקרא שפה מקראית, ויש מונחים שאנחנו לא משתמשים בהם כיום. והיה צריך למצוא להם משמעות מודרנית או משמעות איזושהי הקבלה ברורה. מתאימה, כן, כן זה. ולכן זה דרש ממני כל פעם לחזור אחורה ולתרגם מחדש דברים שתרגמתי בצורה מסוימת, לתרגם אותם בצורה אחרת, כי מצאתי מילה מתאימה יותר, או שהיה חזרה. וואי, זה ממש לחזור, זה קצת סיזיפי אפילו. כן, כן, אבל זה ספר שהוא כל כך ריתק אותי, לדעתי הוא אחד הספרים הכי מעניינים ברפואה הסינית, כי יצאו ממנו כל כך הרבה גישות שונות ברפואה סינית, ותמיד היה מעניין לחזור אליו שוב אחורה ולהבין את הדברים בדרך אחרת. אוקיי, אז תראה, למי שכן מגיע מהתחום הזה, כן, של נקרא לזה הלימודים של רפואה סינית, אנחנו כמובן במסגרת ההכשרה שלנו, שלך לפני הרבה שנים, אתה בכלל למדת הרפואה סינית מהמקור, נכון? היית בסין ממש, ולמדת את הכל בסינית. כן, כן. אני התחלתי ללמוד רפואה סינית בשנת 2000 בסין, והלימודים עצמם נערכו בשפה הסינית, וכללו, כן, גם לימוד של השפה ושל הכתב, מבחנים בסינית. אז זהו, אז גם כשאנחנו, בוא נגיד, מאז שנת 2000, העניין הזה התפתח בישראל, כן? כבר לא צריך לנסוע לסין כדי ללמוד רפואה סינית, אפשר ללמוד את זה פה, זה אני מניח, נקרא לזה, מרגיש פחות מחוספס מהמקור, מהאותנטיות הסינית, אז אנחנו גם במסגרת הלימודים כאן בישראל, במוסדות שמלמדים ומכשירים למטפלים לרפואה סינית, לומדים הרבה מאוד מבואות, ובין השאר גם לומדים על אותם ספרים עתיקים שעליהם למעשה כל הגישה הזאת מתבססת. אז בוא נדבר רגע באמת גם על המקור הכללי וגם על המקור הפרטני של השאנג חן לון, מאיפה הכל התחיל בעצם? למעשה הרפואה הסינית הייתה קיימת לפני שהופיעו הספרים הכתובים. הרעיונות היו קיימים, המטפלים היו קיימים, זה מגיע מהיומיום, מחום של מדורה בשביל לחמם אנשים שקר, ומעיסוי כשמגרד או כואב, ולאט לאט מתפתח ל
לחיצה עם מכשירים ואחר כך לדיקור, זה היה קיים הרבה לפני הספרות הכתובה. ולמעשה אנחנו מדברים היום על 4 כתבים קלאסיים, שהם הכתבים שהם כמו התנך שלנו של הרפואה הסינית, שהם המקור והבסיס לתיאוריה שאנחנו היום לומדים אותה בצורה מאוד מסודרת ומודרנית, שקלה יותר לדעתי בשבילנו ללמוד. זאת אומרת, כל גישה שנשענת על רפואה סינית, על דיקור סיני בעולם היום, מקורה מאותם כתובים עתיקים. בהחלט, לאורך ההיסטוריה נפתחו מכללות גם בסין, תחת ההשפעה של הקיסרות, הדרישה של רמה מסוימת, ובמכללות האלו היו נלמדים ספרים, הקלאסיקות היו נלמדות עצמן, לא היה להם ספר כמו שהיום אנחנו מקבלים. מי שעסק בדיקור אז למד את הקלאסיקה של הקנון הפנימי של הקיסר הצהוב. שזה אחד מאותם ספרים, זה נכון? זה הספר, אפשר להגיד, כן. הוא ספר המרכזי. כן, הוא זה שנותן לנו את עיקר התיאוריה של הרפואה הסינית. כל הבסיס והדרך להבחן, כל הפיזיולוגיה של גוף האדם נמצא שם. שזה למעשה ספר שרובו מובא בסוג של דיאלוג, נכון? בין דמות שנקרא הקיסר הצהוב לבין רופא החצר שלו. כן, מספר רופאים אפילו, או מורים שלו, והוא כביכול שואל אותם שאלות, והם מפרטים ומסבירים למעשה עבורנו את כל הרעיונות של הרפואה הסינית. וזה היה הבסיס. בנוסף, נכתבו עוד ספרים שונים ששרדו עד היום, והם נחשבים קלאסיקות כי הם הבסיס שנכתב לראשונה, אם זה ספר של מפרט על תפקודים של צמחי מרפא, שזה קנון הצמחים של החקלאי השמימי, השנונג, אם זה הקנון הקושיות, שהוא גם כן בשם הוא כולל את הקיסר הצהוב, זה כביכול שאלות של הקיסר הצהוב שעונים לו עליהן, ושם הוא מדבר על אבחון דופק ועל אבחון דיקור, טיפול בדיקור. זהו, כמה פעמים גם דיברנו בתוכניות קודמות, שחלק מההבחנה של מטופל, כשמטופל מגיע אליך לקליניקה, בין יתר הדברים, כן, כמובן שואלים אותו, מה בדיוק כואב, מה אתה מרגיש וכו', אבל חלק מההבחנה זה גם הבחנת דופק, ולא הדופק המערבי המקובל, רק שבודקים כמה פעימות לדקה, אלא משהו קצת, נקרא לזה יותר מורכב מזה, כן? כן. משהו אחר. וגם בדופק יש לנו התפתחות לאורך ההיסטוריה, ולא הכל מופיע בספרים האלה. אבל הם אלו שהניחו את היסודות. ולמעשה יש פה אפילו הבדל בין הדופק שמופיע בקנון הקושיות, לבין הקנון הפנימי. אוקיי. מבחינת מה? מבחינת האופן ההבחנה? מבחינת האיכויות שאתה מזהה בכל עמדה בדופק? אנחנו, כמו שאתה יודע, אנחנו מחלקים את כל הדברים כמעט לפי יין ויאנג. נכון. זה משהו שעוזר לנו בדואליות הזאת. והדואליות שמוצגת בקנון הקושיות היא קצת יותר פשוטה ממה שאנחנו משתמשים היום. היום יש לנו מלא מלא שמות של סוגי דפקים, ושם זה היה הרבה יותר בסיסי. היה התייחסות אם זה יותר צף, יותר חיצוני, יותר פנימי, מיקום בגוף. זה קיים במה שאנחנו לומדים כיום, אבל יש לזה גם היבטים שהם היום לא נלמדים, אוקיי, למי שלא קורא. למאזינים נספר שחלק מהדברים שציינת עכשיו, כן, אם זה צף, ובמעדורות היותר מאוחרות של דברים שהועלו על הכתב, יש גם מציף, יש מיתרי, יש מתגלגל, יש כל מיני איכויות שאנחנו כמטפלים מזהים בדופק, בעמדות מסוימות, כן? וזה אמור לשקף לנו, נקרא לזה מצב, או נקרא לזה איכות מסוימת של צ'י או של חומרים אחרים באיברים או בחלקים שונים של הגוף, נכון? זה מה שתמונת הדופק אמורה לתת לנו. למעשה שוב, זה מגיע על בסיס הדואליות, ואז חילקו את זה, האם זה יותר הדופק הוא יותר שטחי, יותר פנימי, יותר מהיר, יותר איטי, יותר נוקשה, יותר רך, כל הדואליות הזאת והשילובים שלהם, ועל סמך זה הם באמת קבעו את האבחון של של הגוף. הם מאוד מאוד עבדו על רגישות להזין לגוף ולראות מה משתנה בו. וזה שוני שקיים, וזה אחד הדברים שגם כן השפיע על הספר הזה. ההבחנת דופק בו היא פשוטה יותר, וקצת שונה מההבחנת דופק שאנחנו משתמשים בה כיום, שהיא מאוד, הרבה יותר מורכבת, ודורשת הרבה יותר מיומנות. וזה חלק מהיופי שבה, היא לדעתי המורכבויות הגבוהות של הבחנת דופק מופיעות אצל מי שמתעסק יותר עם דיקור, ובצמחים זה קצת שונה לדעתי, הבחנת דופק. אז מי חיבר את הספר הזה בעצם, את השנגחן לון?
אז הרופא שחיבר אותו נקרא ג'אנג ג'ונג ג'ינג, ג'אנג זה השם משפחה שלו, הוא היה רופא בתקופת שושלת חן המזרחית, שזה חן המערבית הייתה 200 לפני הספירה עד 0 לספירה, ומי 0 פחות או יותר עד 200 לספירה, זו חן המזרחית, שזה אחת השושלות, שהחומרים שמופיעים מהתקופה הזאת נחשבים קלאסיים, זה הכתב הקלאסי, הכתב היה כבר מאוחד וסדיר, בלי הרבה וריאציות. אז היו כמעט, כי אז לכל מחוז בסין, או לכל אזור בסין, היה קצת את הסגנון כתיבה שלהם. כן, עד למעשה שעלה קיסר שושלת צ'ין, מי שראה את הסרט גיבור, כן. יכול לראות שם את כל המאבקים, שהיו מדינות שונות. כולם כתבו בכתב עם סימניות, עם ציורים, אבל היה וריאציות. כל אחד חשב שהסימניה צריכה לראות בצורה הזאת או אחרת. וכשהוא עלה לשלטון, בסביבות 230 לפני הספירה, הוא החליט, אנחנו צריכים לאחד. איחדתי את כל סין. כן. איחדתי את כל סין. אני רוצה שגם הכתב יהיה אחיד, שכולם יוכלו לכתוב באותה צורה. ואז יצרו את הכתב האחיד הזה, שלמעשה הוא מה שזורם עד היום, זה אותו כתב, פחות או יותר. אחידות מסוימת. והכתב הזה זה הכתב הקלאסי. הוא גם צמצם את כמות הסימניות, אז המורכבות ירדה. הרבה אנשים יכלו לקרוא או לכתוב. כן, יש מאות סימניות, לא? או שאני מגזים? לפי מה שידוע לי, יש בסביבות ה-70 אלף סימניות, סך אפילו הכל. אפילו אלפי, אוקיי. כן, אבל סיני ממוצע לא צריך כל כך הרבה, זה חלקם משתמשים במקרים נדירים או בשירה, ומשתמשים היום בסביבות ה-3,000 סימניות. לשפת היום-יום, מה שנקרא. כן, כן. רק 3,000, כן. לא, לא יותר מדי, בקטנה. אוקיי, אז בעצם כשהוא חיבר את הספר הזה, למעשה בוא נגיד מטפל בזמנו, או יותר נכון אתה יודע מה, תלמיד, כן? מישהו שרוצה, שרצה לרכוש לעצמו את הפרקטיקה הזאת, כן? את המקצועיות הזאת בטיפול ברפואה סינית, בעצם היה ניגש גם לספר הזה וגם לספרים של הקיסר הצהוב, זה היה חלק מה... חומרי הקריאה שלו במסגרת הלימודים במרכאות? אפשר להגיד, זה תקופה טיפה יותר מאוחרת, כי מה שקורה בתקופה הזאת עדיין לא קיים דפוס. ומי שרוצה לקרוא את הספרים האלה, היה צריך להגיע למקור שהספרים האלה הועתקו ידנית. כן. וחלקם נכתבו על כפיסי עץ, כפיסי במבוק שחוברו ביחד למגילה, בגלל זה הכתב הסיני הולך מלמעלה למטה, כי זה כפיסים שהם אנכיים. וחלקם חוברו על בד משי וכולי, אבל היה צריך להעתיק את זה בשביל שזה יעבור הלאה. זאת אומרת שזה עבר בעיקר מה? מפה לאוזן? ממורה לתלמיד? חלק ממורה לתלמיד. Okay. חלק נשמרו פשוט, למשל, הספר הזה, זמן קצר אחרי שהוא סיים לכתוב אותו, הוא עבד. עבד, או תקים שלו עבדו בגלל שהייתה באותה תקופה מלחמה. במלחמות שרפו, הרסו, חלק מהחומרים הלכו לאיבוד, ומי שאסף את זה הוא היה רופא קיסר, ורופאי קיסר היה להם ספרייה שהם יכלו לשמר את כל הכתבים החשובים, ולכן ככה נשמרו הרבה כתבים, ברגע שהם נאספו על ידי רופא של קיסר לספרייה של הקיסר, אפשר היה לשמור אותם, ומי שהיה לו גישה לזה, זה רק הרופאים האלה שעבדו בקרבת הקיסר. אוקיי, אז כמו שאנחנו מכירים מתקופות אחרות בהיסטוריה, לא כאלה עתיקות, ברגע שיש מלחמה, שהתרבות שם היא איזשהו עניין משמעותי, כן? אז כחלק מהמלחמה זה גם מלחמה בספרים, בכתובים, בתפיסות העולם, בגישות, ופשוט היו שורפים ספרים, וככה באמת עבדו לא מעט כתבים מאוד מאוד חשובים. נכון, אנחנו יודעים את זה גם על הספרייה באלכסנדריה ששרפו אותה, וספריות בסין כשפלשו מדינות, כשהיה קולוניאליזם, אז זה גישה לשרוף למישהו את הדברים שהוא הביא בשביל להביא משהו חדש. ואכן הספר הזה שרד, מי שאסף אותו, הוא היה רופא קיסר, וואנג שוחר, אנחנו מכירים אותו, זה הרופא שכתב את הקנון הדופק, הבסיס שלנו לדופק מגיע ממנו, מאותו רופא. אוקיי. הוא אסף את הספר הזה, וככה הספר הזה למעשה שרד. אבל גם אז הוא לא נפוץ כל כך, הדפוס בסין התחיל בסביבות שושלת סונג, שזה 1,000 לספירה. אוקיי. שם היה דפוס של לוחות, לוח ששמו עליו את הסימניות והדפיסו. ולפני כן אנחנו יודעים למשל רופאים מפורסמים, כמו סון סמיהו, אחד הרופאים המפורסמים, הדאויסט, בודהיסט, למד את כל הדתות, הוא באחד הספרים שלו מתאר
שקיים הספר הזה, והוא מאוד מאוד משתוקק לקרוא אותו, אבל לא נגיש לו. בסופו של דבר הוא הצליח להגיע לחלק מהספר הזה, והוא גם תיעד מהמשפטים מהמקור שלו, שזה משהו שעזר לנו בהמשך, בעתיד שלו, העתיד שלו, העבר שלנו, להשוות בין גרסאות שונות, ולמצוא את הגרסה התואמת ביותר, אפשר להגיד, למקור. למקור, אוקיי. הבנתי. אז בוא באמת, אתה יודע מה, אני אשאל את השאלה הזאת. קודם כל, מתי היה ברור לך, אם היה בכלל רגע אחד כזה, שזה ספר שאתה הולך לתרגם לעברית, כי רק כדי לסבר את האוזן, סטודנטים ישראלים שרוצים להפוך למטפלים ברפואה סינית, והולכים לקבל הכשרה באחד המוסדות, יש מעט מאוד ספרים בעברית, ואם זה ספרים, אז מין מניואלס כאלה, זה מין מדריכים שמספרים לך קצת על הנקודות וכולי, רוב החומרים הם באמת באנגלית, וגם הם תורגמו כמובן מהמקור הסיני. מתי היה לך ברור שזה ספר שאתה הולך לתרגם, כי זו משימה רצינית מאוד? אני מאמין, אני בא בגישה שאנחנו צריכים, בשביל שהרפואה הזאת תהיה שלנו, אנחנו צריכים שהיא תהיה בשפה שלנו. אנחנו לא יכולים כל הזמן לדבר באנגלית, ולהשתמש במונחים שאנחנו לא באמת מבינים אותם. ולכן חשוב שגם נעשיר את השפה שלנו המקצועית. והספר הזה, אני למדתי אותו לראשונה ב-2003, בשנה השלישית שלי בסין, והוא פתח לי עולם שלא הכרתי. עד כדי כך. כן, היה לי מורה פנטסטי. הוא ידע להלהיב בשיעור ולהלהיב על החומר הזה, והוא נראה פתאום מאוד שונה ממה שלמדתי עד אז, כי זה היה ספר קלאסי, והגישה שלו קצת שונה. והוא תמיד היה אצלי ברקע ככה, ריתק אותי, קראתי גרסאות שונות שלו, פרשנויות, ואחרי שחזרתי לארץ בסביבות 2008, נתקלתי באיזה ספר מרתק שכתב איזה רופא סיני, שמתעסק בשפת המקור. בסינית, כן. Okay. כתב בסינית, אבל הוא פרופסור מודרני, קוראים לו ליו לי חונג, חלק אולי מכירים אותו, הוא מלמד גם את היינר, והספר שלו היה כתוב בשפה יומיומית, מאוד מרתקת. עממית. עממית, מאוד okay. עממית, הוא דיבר, הוא לקח, למעשה השאן חלון, מדבר על, אפשר להגיד, שש מערכות בגוף, שזה המערכות, זה כולל ערוץ, כולל שני איברים. ערוץ, מרידיאן. כן, שיוך של פאזה וצ'י מסוים. והוא חילק את זה, מסתבר שהייתה איזו אסכולה שהתפתחה מזה, שמסתכלת על כל הספר לפי ששת הצ'י, שישה סוגים של צ'י, למשל קור, חום, יובש, לחות, אש. שאנחנו מכירים את זה כסוגי פתוגנים, לא? כן, אנחנו בדיוק, אנחנו מדברים עליהם בדרך כלל בצ'י סביבתי, שברגע שהוא פולש לגוף, הוא הופך להיות פתוגני, כן. מזיק. ומסתבר שהייתה אסכולה, היה זרם מסוים שהתחיל לפני כ-300-400 שנה, משהו כזה, אוקיי. שהוא בא וטוען שלנו בתוך הגוף גם כן יש צ'י כאלה, ולמעשה אנחנו מגיבים לטבע, הם לא פולשים לתוך הגוף, אלא הם, התהודה שלהם בגוף גורמת למחלה אצלנו. למשל, מעניין. רוח מאוד חזקה מבחוץ, היא לא חודרת לתוך הגוף. זאת אומרת, רוח היא לא רעה, רוח היא לא פתוגן. היא לא. רוח היא צ'י בפני עצמה, היא צ'י חיצוני לנו. כן, והוא גם קיים ביטוי מסוים בגוף, אבל זה לא רוח שנושבת בגוף, אלא זה דימוי. למשל, okay. רוח זה תנועה. תמיד אנחנו מדברים על רוח כתנועה בחוץ. מסתכלים, נכון. היא נושבת, מעיפה עלים. רוח היא תנועה, היא נושאת משהו. היא יכולה לעבור ולגזול מאיתנו חום גוף, או לגזול מאיתנו לחות ולייבש את האור. היא נושאת איתה משהו. אז במקור הסינים ראו בה כמשהו שכשהוא פוגע בגוף, הוא נושא איתו למשל פתוגן קור, שנכנס לגוף וגורם למחלה. Okay. האסכולה הזאת, מה שהיא אמרה, אמרה שה... התנועה שלנו הפיזיולוגית בגוף גם נחשבת רוח. תנועה של הידיים, אם אני הולך, אם אני זז, כל אלה הם רוח. ואנחנו יודעים מהקלאסיקות עצמן שהם מדברים תמיד שתנועה אצלנו, הכוח מגיע מזה שדם זורם בגוף. כשאדם מגיע לידיים, הידיים יכולות לאחוז. כשאדם מגיע לרגליים, הרגליים יכולות ללכת. אז הזרימה התקינה של אדם, זה הרוח בגוף שלנו, זה התקין. זה המצב התקין, כן? אוקיי. ואנחנו לא רואים שום פתולוגיה. עצם זה שהבן אדם יכול לזוז, זה רוח תקינה. ברגע שיש פתולוגיה, אז אנחנו יכולים לראות דברים שקשורים בתנועה פתולוגית.
רעידות, תחושה של תנועה בגוף, סחרחורות שהעולם מסתחרר סביבנו, כל אלה הם תנועה פתולוגית. אז למעשה הגישה של האסכולה הזאת היא שהשפעה סביבתית יכולה להדהד במשהו שמקביל אליה בגוף, רוח חיצונית תהדהד ברוח פנימית, תעודד תנועה פתולוגית בגוף, ואז אנחנו צריכים להחזיר אותה לאיזון. אוקיי. זה הגישה של האסכולה הזאת. והסופר הזה, ליולי חונג, הוא כתב ספר שהוא הסביר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, עם דימויים מאוד מאוד פשוטים, שזה מאוד קסם לי. ואז אני החלטתי שאני חייב קודם כל להכיר את האסכולה הזו יותר טוב, ולהנגיש אותה. וזה התחיל, באותו זמן פתחתי בלוג, בשנת 2011, והתחלתי להביא את החומרים, תרגמתי רעיונות שמגיעים מהספרות, מהאסכולה הזאת. וככל שנכנסתי לזה יותר, הבנתי שזה משהו שהוא קצת חסר. הוא לא חסר רק אצלנו פה, אלא הוא היה חסר גם בסין, הוא קיים. יש את הספרות הזו, מי שרוצה, ובסין כל אחד יכול לגשת לחנות, לקנות ספר ולקרוא את זה, לקרוא את האסכולה הזאת. אבל לא מלמדים את זה בבית ספר, כי שוב, הזמן שלנו מוגבל. הזמן מוגבל, השפה עצמה שוב היא מאוד, אתה יודע, זה כמו אם אפשר להקביל את זה, להבדיל אלפי הבדלות, כל אחד יכול לקפוץ לאחת מרשתות הספרים, לרכוש ספר תנך מלא ולשבת ולקרוא, אבל זה לא אומר בהכרח שהוא לגמרי יבין כל דבר שכתוב שם. יש את הסיפורים היותר פשוטים, יש דברים שהם קצת יותר מורכבים. נכון, נכון. ובעצם זה סוג של, נקרא לזה אינדקס כזה, כן? סוג של ספר שעוזר להנגיש את התוכן של הספר העתיק, המקורי, בצורה שגם יהיה ניתן להפיק ממנה דברים ביום-יום, כמטפלים. כן, כן. למעשה, האסכולה היא מאוד ניגשת לנושא לראות את הפילוסופיה שמאחורי ואת התיאוריה, והיא חוזרת לבסיס שלנו, של עונות השנה, איך זה משפיע שינויים של צ'י בסביבה ואיך זה משפיע בגוף. ובהתחלה אני התחלתי מהכיוון הזה, ישבתי וכתבתי ספר שהפך להיות שני כרכים שמתעסק בפרשנות הזאת על האסכולה. ובסופו של דבר הגעתי למסקנה שקשה להנגיש את זה אם אנשים לא מכירים את הקלאסיקה עצמה. ואז ישבתי ולקחתי את הספר, את הקלאסיקה עצמה, שזה 398 משפטים בסינית קלאסית. המקורי. כן. כן. שזה הספר הזה. התחלתי לתרגם אותם. לתרגם לעברית, להתחיל להוסיף את ההסבר, מתוך שאיפה שברגע שאנשים מכירים את זה, זה יעודד את השיח, ויפתח לכולנו את השיח בארץ על הספר החשוב הזה. שלמעשה זה הספר שממנו אנחנו לומדים את רוב הפורמולות, הפורמולות שאנחנו משתמשים בצמחי מרפא היום, רובן מבוססות על הספר הזה. היו בו 113 פורמולות, שמהן נוצרו וריאציות לאורך השנים. ועד היום אנחנו לומדים את הפורמולות האלה. אבל אנחנו לומדים אותם מאיזה גישה שמפשטת אותם לסינדרום מסוים, לזה מין תבנית מסוימת של מחלה. כן. כיום. וזה קצת יוצא מההקשר המקורי של הפורמולה. כי היא על המגוון רחב יותר של טיפולים שיכלה לשמש. וההקשר הזה מופיע פה בספר, כי הוא זה שהשתמש בפורמולה. הוא מסביר את השימוש בה, מתי לא להשתמש. והוא נותן הקשר רחב מאוד. זאת אומרת שגם הספר, הכתובים המקוריים, כן, הגרסה המקורית של השאנג חן לון, עברה סוג של מערביות או מערביזציה, ששם אוהבים לתמצא דברים. בוא עזוב אותך מפורמולה שיכולה לטפל גם בזה, גם בזה, גם בזה. תן לי פורמולה שמטפלת בסינדרום, הלאה. ונמשיך להתגלגל. אפשר להגיד שכן, כי בסביבות 1959, שזו התקופה שהקומוניסטים כבר עלו לשלטון בסין, וזה קצת אחרי זה שהם רצו להכריח רופאים סינים ללמוד רפואה מערבית, כן. הם שינו, בגישה שלהם, שינו את דעתם. הממשל החליט שהוא רוצה עכשיו ללמד, רוצה לשמר את המסורת הסינית, והוא רוצה ללמד רופאים מודרניים, מדיצינים, ללמד אותם רפואה סינית. אבל איך אפשר להנגיש משהו שהוא צריך לקרוא את הקלאסיקות ולהי לקרוא קונפוציוניזם ובכלל הבסיס, אסכולות... התיאורטי, בדיוק. פילוסופי בדיוק. של ה... אוקיי. והחומרים שאנחנו לומדים היום הם מרוכזים. כשאנחנו רוצים ללמוד על צ'י ועל הסוגים שלו, הם מרוכזים לנו בפרק אחד על צ'י. אבל בקלאסיקות זה לא מופיע ככה, זה מפוזר על פני פרקים שונים, בהקשרים שונים. ומה שהם עשו, הם בשביל להנגיש את זה למישהו שלומד רפואה מערבית, אמרו, אוקיי, בוא נקל עליהם. לקחו רופא סיני, אמרו לו, אוקיי, עכשיו אתה הולך לערוך ספרים שיתאימו
לרופאים המדיצינים, ולמעשה מה שהוא עשה, הוא אסף את החומרים מכל הקלאסיקות, ריכז אותם לפי נושאים, הביא ציטוטים בספר עצמו כדי שאפשר לדעת מה ההקשר, מאיפה זה מגיע, ויצר את מה שהיום מוכר לנו כ-TCM, רפואה סינית מסורתית, משם זה נוצר, מהספר. Traditional Chinese Medicine, בעצם זה איזשהו פרי שנוצר מהתהליך הזה שאתה מתאר עכשיו, כן? כן? שלדעתי הוא תהליך מבורך, כי הוא מתאים לחשיבה המודרנית שלנו. אנחנו, חשיבה שלנו היא מאוד אוהבת נושאים, שיהיה לנו מסודר. אתה מדבר איתי על צ'י, תסביר לי מה זה צ'י. ברור. איפה הוא מופיע. ככה כל סטודנט שנה א' לכל דבר מסכם את הדברים. נכון. כן, הוא יושב ורוצה לדעת, אוקיי, זה נושא, שם לשונית, מדביק מרקר, וממשיך הלאה. נכון. בעצם הכל נכון. על פי השיטה הזאת של אינדקסינג. כן, שהכל מסודר לנו ונגיש לנו וקל להקל אותו. ואז אנחנו מקלים אותו יותר מהר, והסינים עד אותה תקופה למדו פשוט את הקלאסיקה, ישבו וקראו את כל הספר, ואת הפרשנויות עליו, וקראו את הקלאסיקות האחרות, והיו צריכים להתפלפל בנושא, וזה בא וריכז להם את הכל מסודר. זה גם מאוד, ברגע שנהיה כל כך מסודר, אפשר היה לפתח את זה הלאה, ולחבר את זה גם לרפואה מודרנית, לעשות את האינטגרציה, זה חלק מהדברים שהשפיעו על זה. ולכן היה לזה חשיבות מאוד גדולה לקדם את הכל ולהפוך את זה לנגיש לרופאים בכלל, וכיום גם כן למערביים. אוקיי. רק שדבר חשוב הוא שההנגשה הזאת היא קצת צמצמה לנו מצד שני. היא הוציאה... יש לזה מחיר, אתה אומר. לנוחות הזאת יש מחיר. בהחלט. כי זה הוציא מההקשר. כשאנחנו קוראים משהו שהוא לא בהקשר שלו, אנחנו עלולים לפספס את ההקשרים הנוספים. ובסין כולם מכירים, בסין לומדים את הספרים האלה. אני למדתי בשנה ג' למדתי את הקלאסיקה הזאת ולמדתי את הקנון הפנימי, וכל מטפל יכול ללכת וללמוד את הספרים האלה בשפה מודרנית. יש את השפה הקלאסית פלוס פרשנות מודרנית, זאת אומרת בסינית זה מאוד נגיש ואתה יכול להרחיב את ידיעותיך בקלות. ולנו בעברית מאוד מאוד חסרים החומרים האלה, לדעתי. אנחנו הרבה פעמים עובדים עם ספרות באנגלית, שזה כבר תרגום שלישי, מה שנקרא, כן? זה משהו ש... סליחה, תרגום שני, זה משהו שהיה במקור בסיני, תורגם לאנגלית, ואתה עכשיו קורא את זה באנגלית, ומתרגם את זה לעצמך בראש בעברית. אז יש הרבה דברים ש... getting lost in translation, מה שנקרא. בהחלט, בהחלט. זה כמו מעין טלפון שבור, כי... כן. גם אנגלית היא לא מושלמת בשביל לתרגם את הסינית. ואתה גם לא יודע מה העורך הוא החליט שכן חשוב או לא חשוב, מה הוא כן הוריד, מה הוא לא הוריד. כן, כן, ואפשר לקרוא תרגומים שונים, אפשר לראות פתאום שוני במילים שבחרו המתרגמים. עכשיו, אם בחרנו לתרגם מאנגלית לעברית, מאחד המתרגמים האלה, אז יכול להיות שאנחנו נפספס משהו. וזה יכול להיות קריטי. בהחלט. ולכן לדעתי, ואני, החיבה שלי, אני אוהב עברית, אני חושב שצריך ללמוד רפואה סינית בעברית, ואני ניגשתי לתרגם את זה מהמקור, שקראתי פרשנויות של סינולוגים, זאת אומרת מומחים לתרבות סין ולשפה הסינית ולכתבים האלה, גם כן בסינית. שזו השפה שבה אני למדתי את הרפואה הסינית, והיא פשוט נגישה לי יותר. אני חושב על רפואה סינית בסינית, כי שם נמצא הזיכרון של בסינית. כן, שם אתה ביססת את זה. אוקיי. אז אנחנו נצא להפסקה של שיר קצר, ומיד אנחנו נחזור עם קצת יותר פרטים על מה הספר הזה באמת כולל בפנים, בין כל... 700 ומשהו העמודים שלו בגרסה העברית, כמובן. שיר וחזרנו. היי, שלום לכם, אנחנו חזרנו אליכם, אתם איתנו בעוד פרק של שלמות, התוכנית השלמה לרפואה משלימה, והיום אני מארח כאן את ניצן אורן, שהוא מטפל ברפואה סינית, הוא מתמחה בנוירולוגיה וצמחים, אבל הוא כאן היום כי הוא בעצם זה שתרגם את השאנג חן לון לעברית, שזה אחד הכתבים הסינים העתיקים ביותר, שבעצם היה חלק מכמה כתבים שביססו את הרפואה הסינית, וכמובן הרפואה הסינית המודרנית כפי שהיא מוכרת היום. אז קודם לכן דיברנו באמת בחלק הראשון של השיחה קצת על המבוא, כן, מהמחבר, מאיזו תקופה המסמך המדהים הזה הגיע, ולמה בכלל ניגשת להתחיל במלאכת הנמלים הזו, בעבודת הנמלים הזו. עכשיו בוא נדבר קצת באמת על התוצר עצמו, הספר בעברית. קודם כל, למי הוא מיועד? אם אני לא מבין כלום ברפואה סינית, ואני הולך ורוכש לי אותו בחנות הספרים הקרובה. למעשה אני כיוונתי אותו ראשית לתלמידי רפואה סינית.
כיום אנחנו, הספר הזה, כשאני למדתי אותו, לקחו את המשפטי מקור, 398 משפטים, וסידרו אותם קצת אחרת. כי לפעמים ההקשר יכול להיות משפט של נושא מסוים, ששמו אותו בפרק אחר בשביל לעשות איזה חיבור בין הנושאים. אוקיי. Okay. ולכן, בספרות ספרים המודרניים, הספר שבו אני למדתי, שינו את המיקום. זאת אומרת, זה היה ספר לימוד. לעומת זאת, את הספר הזה אני השארתי אותו לפי הסידור המקורי. למעשה זה סידור שנוצר בתקופת שושלת צונג, 1000 לספירה. זאת אומרת, זה לא בהכרח הסידור כמו שהמחבר סידר, אלא באותו סידור הקלאסי שאנחנו, רוב הספרים היום מסודרים לפיו. והשאיפה שלי הייתה באמת לאפשר למי שלומד רפואה סינית, להעמיק בתוכן של הקלאסיקה. זה לא נועד להיות ספר יומיומי לקריאה, אבל השתדלתי שהוא יהיה כמה שיותר נהיר. אם הייתי צריך באמת שיהיה ברור לגמרי, הוא היה צריך להיות כפול בגודל שלו. כן, למרות שעכשיו כשאני מעיין בו, בוא נגיד אני מנסה כמה שאני יכול, כן? להעמיד פנים שאין לי מושג בכלל ברפואה סינית, מעולם לא נתקלתי באף אחד מהמושגים, לא יודע מה זה צ'י, לא יודע מה זה רוח קור. בסך הכל הוא עדיין מדבר עליי, זאת אומרת, הוא באמת מסביר את מושגי הבסיס, לא יושב ומסביר לי בדיוק מה זה צ'י, ממה הוא מורכב, מה המקור שלו וכולי, כן, את זה כנראה כן. לומדים מספרים אחרים, אבל עדיין יש כאן, נניח, תרשימי זרימה, יש כאן מעגלים ומסבירים בדיוק מה הגישה נניח של פתוגנים שונים, כפי שתיארת בחלק הראשון של השיחה, הנה נניח מחלות ששת הערוצים, כן? כשמדברים על חום, אז יש פה באמת את כל השש שכבות שאוהבים לדבר עליהן ברפואה סינית, ולחלק, נקרא לזה, פתוגנים או מחלות מסוימות, על פי, נניח, שכבות מסוימות. כן, כיום נוהגים לתרגם את זה כשכבות, אני לא אוהב את התרגום הזה, כי okay. הוא שייך לאסכולה אחת צרה יחסית, שפירשה את הספר הזה בגישה הזאת, שהסתכלה על זה כמו בצל. שכבה חיצונית, שכבה מתחתיה וכו' וכו'. ואני מציג פה את המגוון האסכולות שקיימות, כי חלק אמרו, אין שכבות, זה רק לפי איברים. חלק פרשו את זה לפי ערוצים, ערוצי זרימה של הדיקור. שזה רק המרידיאנים בעצם, בדיוק. נכון? והטיפול הוא מרידיאני בלבד. כן, וחלק פרשו את זה לפי סוגי חומרים בגוף, חלק לפי ששת הצ'י. זאת אומרת שזה הגדרה מאוד מצרה, כשאומרים שכבות, זה מצר את כל ההבנה של זה. ואני פה מסביר גם כן, זה במבוא, מסביר את ההבדלים. אבל למעשה יש, בשביל להבין את הספר הזה, צריך להבין את השפה שלו. ואני נאלצתי בשביל זה לכתוב מילון שלם, שמסביר את המונחים שאנחנו לא משתמשים בהם, לא בסינית מודרנית, כן. כמו בשפה המודרנית שאני למדתי, חלקם לא היו קיימים יותר. אתה מדבר על המילון הזה שאני מסתכל עליו עכשיו, כן, נכון? כן. יש הזעה מאליה נניח, כן? כן, כן. שלמשל הזעה מאליה נאלצתי להתייעץ עם האקדמיה לעברית, ללשון העברית, למצוא את המונח המתאים, מכיוון שיש למשל, היום משתמשים בהזעה ספונטנית, אז זה משהו, מונח שמופיע ברפואה מודרנית, אבל הוא שונה מהמונח שמופיע ברפואה הסינית, כי הזעה ספונטנית כוללת ברפואה המודרנית גם מישהו שמזיע מפעילות גופנית. זה עדיין נחשב ספונטני. כן, ומישהו ששתה משהו חם ולובש בגדים, או אכל חריף, כן, הוא מזיע. מגיב. יפה, וזה פיזיולוגי. וההזעה הזאת מאליה היא הזעה פתולוגית, שהבן אדם הוא לא עשה איזה פעילות שגורמת לו להזיע, ובכל זאת הוא מזיע. מה, מחולשה של צ'י, כן? כן, או מפלישה של פתוגן, או מחום פנימי שגורם לו להזיע. זאת אומרת, זה ממחלה. והייתי צריך למצוא לזה מונח מתאים, שלא ישבש את המונח המקורי שמשתמשים ברפואה. אוקיי, ויש פה ממש מאות מושגים כאלה שאתה בעצם ישבת ותרגמת בצורה הכי נאמנה למקור, באמת כדי לעשות את ההבחנה בין סתם הזעה להזעה כזו, להזעה אחרת, כן, כדי שיבינו כן. יותר טוב את, את ההמשך. כן. אז אם אנחנו מסתכלים עוד קצת על, על ההמשך של הספר, יש פה בעצם, כן? כן, מפה מתחיל למעשה אחרי שעובר המבוא ואחרי שעובר המילון, אז מתחיל החלוקה של הספר לפי ששת המחלות. אוקיי. Okay. כל אחת את החלק שהיא המשפטים שלה, ואז יש משפט
שהוא התרגום של השפת מקור. רק שנייה, בוא נעשה איזשהו ביאור לששת המחלות. ששת המחלות, כלומר, זה בהתאם לשש השכבות, אתה פשוט קורא לזה שש המחלות, איך זה עובד? כן, למעשה ג'אנג ג'ונג ג'ינג, המחבר של הספר, קרא לזה שש מחלות. אוקיי. הוא לא אמר מילה על שכבה, אוקיי. לא ערוץ. זה מסקנות שמאוחר יותר רופאים קראו וניסו להסביר את זה, והם בהמשך הוכיחו שהם שוגים בטענה שלהם. אז זה לא ערוץ בגוף, מרידיאן, וזה לא, זה לא שכבה. אז הוא קרא לזה שש מחלות, הם קיבלו שם, כל מחלה קיבלה שם. אוקיי. והיא קושרה לאיברים מסוימים בגוף, לצ'ים מסוים בגוף. אוקיי. אז השם הנכון הוא שש המחלות. אז שש המחלות, וכל מחלה בעצם מתפזרת, נקרא לזה במרכאות, כן? תת מחלות או סינדרומים מסוימים, בעצם לכל מיני תצריפים של תסמינים. כן, יש לה, למעשה הוא מתאר את המחלה ש... נוצרת, okay. והוא מתאר לנו כל מיני סיבוכים אפשריים. זה יכול להיות סיבוכים מטיפול שגוי, זה יכול להיות סיבוכים מהתפתחות המחלה. שזה גם מופיע בספר. כן. זאת אומרת, תיעודים של טיפול שגוי, מה הם יכולים ליצור, זאת אומרת, מחלה שנגרמה למעשה כתוצאה מטיפול שגוי באחת משש המחלות האלו. בהחלט. אני תמיד משווה את זה לסונר של צוללת. אוקיי. הם שולחים צליל שמתפשט במים, והוא פוגע במקומות מסוימים, בדגים, בסלעים וכו', והוא כן. חוזר, ואז הם מקבלים תמונה של השטח שלפניהם. אז הספר הזה הוא כביכול הוא מתאר את דרך ההתפתחויות האפשריות, הוא למעשה מתאר את הפיזיולוגיה של גוף האדם. כי הוא אומר, הבן אדם חלה כך וכך, חלק התפתח להם לכיוון מסוים, חלק התפתח לכיוון אחר. ועל סמך זה אנחנו יכולים להבין את הפיזיולוגיה של האדם, על סמך הכיוון שהתפתחה המחלה. אם אצל הבן אדם שהוא מאוד נוטה לחום, אצלו המחלה תתפתח לכיוון מסוים, למחלה של חום, למחלה שקשורה במערכת העיכול, של עצירות. ובן אדם שסובל מחוסר חום, מחוסר יאנג, מקור, המחלה מתפתחת אצלו לכיוון מחלה של מערכת העיכול של דחול, לשלשולים למשל. אז זה מעין מפה שהיא ממפה לנו את גוף האדם דרך ההתפתחות של המחלות בגוף. זה ממש כמו תרשים בשאלון כזה. יש לך סיטואציה X, והיא מתפצלת לבוא נגיד שתי אופציות. כל אופציה כזאת מתפצלת לעוד שלוש או ארבע אופציות. וכל בהחלט, אופציה כזו כן. גם לעוד, וזה ממש מין עץ כזה של כל האפשרויות הקיימות בעצם, כן? כתוצאה כן, מאותה כן. מחלה. והוא מתאר לנו למעשה את השינויים בעקבות אופי המחלה, אולי בעקבות המצב הפיזיולוגי של הבן אדם, שהיה לו נטייה מסוימת, נגיד, לחום או לקור, ובעקבות הטיפול שעשה לו המטפל. ואז מזה אנחנו יכולים להבין גם איך הטיפולים משפיעים על האדם. זאת אומרת, אם המטפל עשה שגיאה, איך היא החמירה המחלה, ואיך להתמודד איתה עכשיו. כך הוא מתאר לנו, הוא ממפה לנו את הפיזיולוגיה ואת הפתולוגיה של גוף האדם. אוקיי, בואו נדבר נניח על מחלה אחת מתוך שש המחלות, רק למען הדוגמה. למעשה יש לנו למשל מחלות חיצון. זה אומר שהבן אדם התקרר, מופיעים אצלו תסמינים מסוימים שמתאימים למחלה שנקראת טיינג. טיינג זה היאנג הגדול, זה האור שלנו, הוא האזור הגדול ביותר בגוף, שבו נפרס החום של הגוף, וזה מחלה שפוגעת בחיצון של הגוף, זה תחילת חדירה של מחלה. בן אדם שהוא סובל מ... מחום יתר, המחלה, הפתוגן בהתחלה הוא נכנס אל הגוף, הוא למשל קור, הוא סוגר את היאנג של הגוף, הוא קולה אותו. והיאנג של הגוף ברגע שאתה עוצר איזה מין מנוע, מנוע שרוצה לפעול, אז הוא מתחמם ומנסה להיאבק בזה ומייצר חום. מה שמוכר לנו כחום מדיד לצורך העניין, כן? כן מחלות, כן. ילדים, גם מבוגרים כמובן. בהחלט. אוקיי? חטפת שפעת קשה, פתאום יש לך חום. כן, עליית אוקיי. החום הראשונית. כן. עכשיו, בן אדם שיש לו מספיק משאבים בגוף והוא בריא, אז החום הזה יעודד זיעה ויעודד דחיקה בסופו של דבר של הפתוגן החוצה. אוקיי. בן אדם שטיפה חלש יותר, אנחנו נצטרך אולי לסייע לו. נותנים לו פורמולה של צמחים, למשל שמכילה קינמון, שהוא מחמם את הגוף, מבקשים שהוא יאכל מזון חם, בדרך כלל זה היה דייסת אורז, שהיא מכניסה הרבה חום לגוף, ושיתכסה בשמיכה ויזיע. כן? והזעה הזאת היא כביכול... זה גם עצות הסבתא המוכרות, לא הסבתא כן? הסינית בהכרח, אם קר לך, כן, חמם את עצמך היטב, עד שתזיע, תקום בבוקר חדש. נכון, נכון. אוקיי.
עכשיו, בן אדם שיש אצלו לפעמים העודף של חום, המחלה הזאת, ברגע שהפתוגן חדר לתוך הגוף, הוא נוטה להימשך לכיוון החום הזה, הוא נכנס לאחת המערכות האחרות, למשל, מערכת שקשורה לקיבה ומעי גס. יאנג מאוד חזק שם, והחום הזה פתאום מקבל תגבורת, הוא נכנס לכבשן, וכאילו הוסיף עוד גחלים לכבשן. כן. והחום הזה מתגבר, וכשהחום הזה מתגבר, אז הוא מייבש למשל את הצועה. הוא מעלה את חום הגוף המדיד, מעלה אותו בכמה מעלות. זה החום הגבוה שמופיע אצל מטופלים. אז הוא כביכול נכנס למערכת מסוימת ששולטת על חום בגוף. לעומת זאת, אם הבן אדם הזה היה לו פחות חום גוף, הוא היה נוטה לבן אדם של קור, אז הפתוגן היה יכול להיכנס למערכת לתחול, למערכת של התא יין, היין הרב, שזה תחול וריאות, במקרה הזה זה יותר הקשר של תחול, ומקטין את כמות החום שמתפקד במערכת הזאת. זו מערכת שאמורה להפיץ נוזלים בכל הגוף. כן. זה הנשימה, הפצה דרך ריאות אל כל הגוף, את הנוזלים, מזינה את כל הגוף. מה שנקרא ללחלח. כן, ומי שדוחה את הנוזלים, מי שמפיץ אותם, זה חום. זה כמו שבחום קיץ, יש לנו לחות גבוהה, כי החום מעדן נוזלים. ברגע שהחום הזה נעלם, הנוזלים האלה לא מופצים. במקומות מסוימים נוצר יובש, והנוזלים האלה, במקום להיות מופצים לגוף, נשארים במערכת העיכול, ואז הם יוצאים למשל כשלשולים. אז זו המערכת שהיא יותר יינית, יין של לחות, של נוזלים. וזה מראה לנו היבטים שונים כיצד המחלה יכולה להתפתח, ואופן הטיפול יהיה שונה, כי במערכת הזאת אני אחמם, אני אתן צמחים, אני אתן זנגוויל יבש, ג'ינג'ר יבש, שהוא יחמם את המערכת הזו, יוסיף לחום. אני אתן ג'ינסנג, שיחמם אותה, שיוסיף צ'י לגוף, שהיא תוכל לחזור לתפקד. לעומת זאת, במערכת הקודמת שבה נוצר יובש, שיבש את הצועה, אני רוצה לתת משהו שיזין, משהו שיקרר את החום, ומשהו שיעודד את הסילוק של העצים האלה, הגחלים הלוהטות, אני רוצה להוציא אותם. זה ניתן משהו שישלשל את הצועה היבשה. זה הכיוונים שהוא מראה לנו למעשה, ומתווה בפנינו את האופציות האפשריות, שנדע לאן המחלה יכולה להתפתח, ואיך אני מטפל אם מתפתח בכיוון מסוים. אז זהו, שזה מאוד מרתק, כי מה שאתה בעצם אומר עכשיו, זה בעצם דברים שלמרות עוד פעם שהלימודים שלי לא התבססו באמת על הספר הזה, לפחות לא באופן ישיר, כן? עדיין כל מה שאתה אומר זה מוכר, זאת אומרת, זה לא איזושהי גישה אחרת לגמרי, זה פשוט מפה שונה שמציגה את אותם הדברים, פשוט מוצאת להם, נקרא לזה איזו עוד פרספקטיבה. על הדברים האלה. בהחלט, אנחנו למדנו את החומרים האלה, הפורמולות שמופיעות פה, חלק גדול מהן למדנו אותם. כן. כחלק מהלימודים, בהקשר יחסית לפעמים צר מסוים. ופה יש הרחבה של כל ההקשרים, יש מצבים, הוא נותן לנו מצבים לכאן ולכאן, איך המחלה התפתחה, איך אני יכול לשנות, איך אני יכול להגיב לשינויים האלה. אני, הדבר העיקרי שאני לוקח ממנו למעשה, זה דווקא את היכולת שלה, שהוא מחדד לנו את האבחון. איך לשים לב, ולמעשה, כשאנחנו למדנו רפואה סינית, כחלק מהאבחון לימדו אותנו 10 שאלות שצריך לשאול אותן, בהקשר לחום, קור, זיעה, יציאות, תזונה, שינה. כל 10 שאלות האלה מבוססות על הספר הזה. הן לא מופיעות בו בצורה מסודרת כ-10 שאלות, כן, אלא בדורות אבל מאוחרים יותר, תמצאו את הרעיונות שהוא מתאר פה. כי הוא בדיוק מתשאל את הנושא הזה. איך השתן של הבן אדם? האם יש שתן? האם יש יציאות? האם זה הרבה, פחות, שלשול, עצירות, איך השינה שלו, מה המצב הנפשי שלו, והוא מתאר את כל זה בצורה מאוד דינמית, מאוד קלינית, שאני רואה את, כאילו מקרים בקליניקה, הוא מציל כאילו מקרה, מנתח אותו, ומביא לנו עיקרון טיפול. אוקיי, אז אנחנו, יש לנו ממש עוד כמה דקות, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נחזור. חזרנו אליכם, אתם איתנו בשלמות, ורגע לפני שאנחנו נפרדים, ככה דיברנו באמת בהרחבה, ככל שהזמן נהתיר לנו, כן? על השאנג חן לון, אחד הספרים הקלאסיים שהיו הבסיס לרפואה הסינית כפי שהיא מוכרת לנו. זה הפרויקט האחרון שלך? כי אני אחרי 3 שנים של תרגום, נראה לי שהייתי קצת נח עם זה, או שיש עוד תוכניות בקנה. זה לא הפרויקט האחרון, יש כל כך הרבה דברים שמרתקים אותי ורוצה לתרגם, ולמעשה כרגע, בהתגייסות של הקהילה עצמה, של קהילת הרפואה הסינית, אנחנו כמעט מסיימים תרגום של קלאסיקה נוספת, שנכתבה גם כן בסביבות, לפני כ-2000 שנה,
שנקראת קנון הקושיות של הקיסר הצהוב. אוקיי. שכוללת 81 שאלות מורכבות שעוסקות בדופק, שהזכרתי מקודם. ולמעשה הקהילה עצמה התגייסה, וביחד אנחנו יושבים ומתרגמים את הכתב הקלאסי הזה. כשאתה אומר הקהילה, מה זה? קהילת רשת כזו? איך זה עובד? אז יש לנו קבוצה בפייסבוק שהיא קבוצה רק של אנשי מקצוע, שהעליתי את הרעיון הזה אם הם רוצים ביחד לשתף פעולה, והייתה התלהבות גדולה והרבה מאוד התנדבו לסייע, וביחד אנחנו יושבים על החומר המקורי, מתרגמים אותו, מסתכלים על תרגומים אחרים, מנסים ליצור איזה משהו שיתאים לנו בשפה שלנו, ושיהיה נגיש לכולנו הכתב החשוב הזה, שזה עוד כתב שמדבר על דופק ועל דיקור, ושיקדם את כולנו. מדהים, אנחנו בעד, ואני מקווה שזה ייקח לכם הרבה פחות משלוש שנים. בהחלט, מהסיוע הזה של הקהילה, אנחנו בתוך חודשיים וחצי כמעט סיימנו לתרגם את כל הקלאסיקה עצמה. וואו. נותר לנו עכשיו להוסיף קצת הסברים ופרשנויות, אבל כמעט סיימנו את זה בזמן כזה קצר. בזכות הקהילה, בזכות הקולגות שלנו. מדהים, כשכולם משתפים פעולה, אז כן, יש לזה יתרונות רבים. בהחלט. טוב, אז אנחנו נמתין לראות מה יצא. ניצן בנימין אורן, אם אפשר לקרוא לך בשם האמצעי שגם הופיע על כריכת הספר, מטפל ברפואה סינית וגם מתמחה בנוירולוגיה, ומי שתרגם את השאנג הנלון לעברית. תודה רבה לך על שיחה מרתקת, חבל שאין לנו קצת יותר זמן לדבר על הנושא הזה ולהרחיב. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו גם השבוע. אתם מוזמנים להזין לתוכנית שלנו בעמודי הפודקאסטים הסקטים שלנו, וגם באפליקציית יישומון כאן אודי, פשוט נכנסים לשם תחת קטגוריית הסקטים, גם התוכנית שלנו שלמות מופיעה שם, אז אתם מוזמנים להזין גם לתוכנית הזו שוב, וגם לכל התוכניות האחרות בסדרת שלמות. אנחנו נשתמע כאן בשבוע הבא, לי קוראים רז חסון, עד אז תרגישו טוב ולהתראות. שמיים הגבירה כבר מתה.
אצל הדודה והדוד הם נסעו לחופש ביוון אצל הדודה והדוד השאירו בית מגוון עם שפות רוחות ומקום לרקוד וקרר מעלה בהתאות עם סלון אדיר ומזוג אוויר והכל אצל הדודה והדוד אצל הדודה והדוד אספנו כמה ידידים אצל הדודה והדוד ארגנו ערב ריקודים בחורות אין סוף עם או בלי מסוף נהרו לבית במאות כל אנשי השיק כל עמי ומי נפגשו אצל הדודה והדוד אצל הדודה והדוד הדלישות הבוקר נמשכה תסרוקות רגלו משקעות רובלו אנשים ניתנו על הגירות תקליטים כזכו השכנים צחו והכל אצל הדודה עמדו בפתח המומים אצל הדודה והדוד הם הקדימו בכמה ימים תוך דקה ושליש לא נותר שם איש הסתלקו באופן הצילי ואם אותי תשאל אז זה מזל של לא הדודה והדוד שלי והדוד שלי